הכי טוב זה לאכול. לעדכן לגרסה הכי מאוחרת של עצמי, זו הצטיינות. להשתמש בכפכפים שקיבלתי. אם לדבר על מורה אורית. להשתמש בהם בצורה מיטבית. תמיד יש ריח רע בבית הספר. גם בעבר. מילה אני מאוד מאוד חכמה, מאוד רצינית. זה להחליט שאתה מוצא את עצמך עם הכי דוב כשאתה מבולבל. הכי טוב שאתם חולים? זהו. ולפני שאני אוכל את הפרפר, אז אני אסתבל ואוסיף לחם. קודם כל, אכלתי הרבה ויש פה חרא מוזיקה. מי שרופא מוזמן לבוא לתחנה שלנו, של הכדור קופצני, לראות את כל הפילים שהבאנו השנה, שהבאנו שנה שעברה. הכדור קופצני ממש מאוד מאוד מנופח פה. מי שעושה את המיץ עושה מעל ומעבר, ושואף אבטיח לא רק שזה קל לו ובא לו משקוף, אלא עושה מיץ גזר וזה, שותה את כל מה שיש לו בשביל להיות דוב ולהוציא מעצמו את המקסימום. לטייל עם הכלב ולעשות אותו הכי טוב זה להפחיד, לרקוד עם הפטריות שאתה עושה, וכמו שאמרתי, לשטוף כל מה שאתה עושה, אחרת אתה לא תצטנן. תמיד שפריצה למחולות שלו, של תום. הכוונה, שאם הוא מתורגל להגיע לשומרים, הוא יגיע לשם. אם הוא מסוגל להגיע עם קשישים, הוא יגיע איתם. וזו המטרה בעצם. מדהימה! שימצאו את קרבולת. שימצאו את הדרך. ודבר הכי חשוב, סוד ההצלחה, אוכל בון בארוחה. תודה! פה להגזים ולעצור את הזמן, להתאמץ מאוד, לשפשף חתולה ולבקש עזרה. זהו. זה לפצות את כל הפוטנציאל שטמון בכל אחד ואחד מאיתנו. יש לך עוגה עם יותר שמנת? מה קרה? לך להביא לעצמי את המלבורו שלי. מים בברך? קרפדה הבאה. כן, חצוף. כמון. אני כמובן מטרטרת אתכם, אבל אני כל כך מטורפת על עצמי מאחלים קודם כל חופשנים על התלמידים, אז שילכו כבר היום ושיחזרו בראשון לדצמבר בשלום, שיעלמו עם המשפחות שלהם. לחמורים אני מאחלת מה שאני מאחלת לעצמי. אני אומרת שב-1 לספטמבר זיו אמר לי לא לדאוג, עוד מעט יולדים. נכון. אז יהודי הגיע, אז תפו על החופש, שברו את עצמכם, די נו, תחזרו רגועים, עם מוחות מחודשים, ועם תחפושת בית ספר בבקשה, ולהביא עצים וכלי תפירה וצמחים מהבית, בבקשה, הורים, תשלחו אותם עם צמחים מהבית, נגמר לנו האוכל. תצאו לבלות בקניון, תהנו, תבלו, תשנו עד מחר, תפגשו חברים ותחזרו מלאי בקטריות. זה כיף חיים להתחיל עוד שנה חדשה ב1 לנובמבר. מה אתה צריך? אוקיי, אז קודם כל אני אחר לתורים. ניקו פה, שיוציאו ככה הרבה אנרגיות לשנה הבאה. שהחופשה שלהם תהיה חופשה שהם יאכלו תפוח בה. לסגור אורות. טיפ מאוד חשוב, לדגור את עצמכם, שהכל יהיה וואי, לי כיפי, נעים, אבל תפוח.